Hello guys, you're welcome back. Thanks for clicking. So people were asked this particular question in the street in Israel, that what do they know about Prophet Muhammad and who is Prophet Muhammad to them? So let's listen to their answer. It's a street interview. Let's check it out. Muhammad Bishulfem. כמו משה של היהדות? מה, הדבר היחיד שבין כזה שעה? אני לא מייחסת משמעות. אוקיי. אתן דתיות? לא. לא? יש, כי אנשים בחו"ל שואלים את זה, זה לא אנשים בארץ. אז השאלה זה, אם יש לו איזה מוחמד איזה מעמד בתוך יהדות, לפי מה שאתם יודעים? לא. לא, ולמה? מי זה מוחמד בשבילך? שאלתי על ישו כבר, מי זה מוחמד? איזה שם שמשתמשים בו. אוקיי, אבל מוחמד של אסלאם, כאילו. אוקיי. הנביא. אוקיי, ובשביל יהודים בכלל, אם מישהו מוסלמי שואל, מי עם מוחמד יש לו איזה עמדה אצל יהודים, מה היית אומר? ממש לא. אוקיי, למה? זה לא משהו שקשור ליהדות, אז אין לי שום דבר שאני מזוהה בשבילהם, אני מכבד את זה, אבל לא בשביל. So the question is, is. If you need Hebrew, go to Hebrew, but who is Muhammad to you? Name. A name. Okay. What is the status of Muhammad for Jewish people in Israel? I guess they hate him. You think so? Okay. I'm guessing. Okay. Do you hate Muhammad? I don't hate. Okay. So why would you think other people hate? So far, nobody has said hate, I have to say. Hate on him dead or whatever. Muhammad is a person who lived 1500 years ago. Okay, well, I mean, if he was alive, they want him to be dead. Somebody that presents something bad. But so what do you think Muhammad presents that is bad? I don't think about it. Okay. Seriously. Especially that it was 150 years ago. 1500 or 1400. It doesn't really matter. It's just a name. Okay. And I'm thinking about today and being nice. Okay. So, but and for you, wait, we'll get. And just sorry. Go ahead. Judge people as. As people. Okay. As who they are. But you said Israelis, you think would hate him. Why do you think that? Because he's an Arab. Okay. You think the Israelis hate all Arabs? Not all Israelis, no way. But the ones that hate everything, hate him too. Okay, fair enough. The guys that like to hate. Okay, Muhammad is של המוסלמים, ואני חושבת שהדת של המוסלמים בנויה על הדת שלנו. חלק גדול מהם מאמינים באותם דברים, עושים ברית וכל זה. ופשוט אני חושבת שהנביא מוחמד הסתגר באיזה הר, יצא אחרי מלא שנים ואמר אני הנביא, אני מוחמד. וזהו, הוא הפיץ את תורת האסלאם, זה בערך מה שאני יודעת עליו. Okay. שהיא מאוד מאוד קרובה לתורה שלנו. Okay. למה הוא לא נביא? כי קודם כל זה נבנה על הדת שלנו. הוא הסתגר באיזה מערה או whatever, באיזה הרים, לא יודעת מה, על מה שאני יודעת, אני יודעתי. ופשוט הוא יצא והכריז על עצמו כנביא. אז הוא הפיץ את האסלאם ברחבי כל מדינות ערב, ולהם הוא נביא, לנו יש מישהו אחר כנביא. Okay. כי ממשה ועד משה, לא כאן כמשה, לא יודעת, היו נביאים, תורה, משהו אחר. מה התפקיד של נביא ביהדות? נביא, אם אתה פותח מילון, אז חוזה את העתיד, מנבא מה הולך לקרות. אז היו נביאי זעם, והיו נביאים טובים, ונביאים שניבאו דברים טובים ודברים רעים, אבל הם בעיקרון מובילים את העם למטרה מאוד מסוימת, ומנבאים להם מה הולך להיות, ולמה כדאי להם ללכת בדרך של אלוהים, למה כדאי להם שהוא... זה היו נביאי זעם. מה זה זעם?
מוסלמים שהיו כועסים עליהם, למה אתם הולכים ובוגדים באלוהים ומעשים עגל ועושים דברים לא בסדר, אז הם יקראו נביא עזה. אז זה נביא, נביא הוא אחד שמנבא, שחוזה, חוזה, חוזה את העתיד ובסך הכל מנבא. זה. אז נביא זה פשוט אחד שנותן סוג של מצפן לעם שלו, לדעת את הכיוון, מה כדאי לעשות, מייעץ להם, למה כדאי להם לעשות את זה או את זה. אז למה את חושבת שנגיד ביהדות, אם אפשר להגיד אחרי התורה, הכל העניין של הנביאים היה סגור? כאילו, סורי, יש לנו מספיק. נגיד. לא הבנתי את השאלה. אנחנו לא מקבלים, כאילו דת שהוא כבר מבוסס, לא מקבל עוד נביאים, עוד דברים. נכון, אבל כל פעם בתולדות של העם שלנו, היו עליות, היו ירידות, היו רגעים שהם הלכו לראות בשדות זרים, והתבוללו עם כל מיני התבוללויות שונות, היו כל מיני מקרים. לכן היה צריך בכל זאת איזה מישהו שיתן להם איזשהו מצפה, תקשיבו, לא כדאי לכם, אני נביא מי עם אלוהים, מי עם מקרה כפיתה. אז למה לא יכול להיות נביא של היום? או של מוחמד, או של ישו, או של... תשמע, היום זה זמנים אחרים לפי דעתי, הם לדעתי. אולי יש איזה סוג של נביאים אחרים, במחרות. אוקיי. יש נביאים אחרים ש... אפשר להגיד שאם אנחנו משווים את זה לזה, אז יש לנו... היום לא צריך לדעתי בעצם נביאים. יש את מי שרוצה ללמוד תורה הולך לרב, שומע דברי חוכמה, ויש את כמו אמנון יצחק שהוא סוג של תאו לא לא לא, אם לא תחזרו בתשובה ותעשו בעיות וזה וזה. אז אני רואה אותה גם כסוג של נביא, אבל פעם שהדת נבנתה והכל היה בבסיסו בבנייה, אז כן היו צריכים יותר את הדבר הזה. גם היום זה כבר מתחלק, יש חילונים, יש דתיים. Who is Muhammad to you as a Jew? Who is Muhammad to me as a Jew? Muhammad is the prophet? Prophet of Islam. Okay. So what they want to know, really, someone is Muslim asking, is why doesn't he have any status to Jews? I think we're putting Jews in one category with that question. Okay. Do you think there are Jews who would see him as a holy person? I think that Jews in this country, in this neighborhood, see him as a holy person to the people around them. Who is Muhammad for the Jews? מייסד הדת המוסלמית. שווה למשה. אבל הוא בשבילנו הוא נשיא. לא, שלהם. למה ליהודים הוא לא, כאילו אין לו מעמד? רגע, אנחנו הולכים ליצדור של ביתר או שאנחנו מדברים? לגבי מוחמד, שאלה את מי אתה שואל, אם אתה שואל את האורים. אני שואל אותך. אז אמרתי לך, מייסד הדת המוסלמית. אוקיי. מה? בסדר גם. בשבילך, בתור יהודי, דתי, מי זה מוחמד? מוחמד? אדם. אדם ש... קצת נקדל ככה, השתפשה דעתו. אוקיי. יש לו איזה מעמדות בתוך יהדות? איזה מעמדות בתוך יהדות? לא, לא כל כך. אוקיי. ולמה לא? למה לא? כן. למה הוא לא... A prophet. למה הוא לא נביא? נביא, כן. כי הוא לא נביא. תורה אומרת לנו מי נביא ומי לא, והוא לא נביא. אוקיי, אז להסביר את זה בצורה אחרת, המוסלמים אומרים שכל, נגיד, נוח ואדם ואברהם הם נביאים לפי אסלאם. אבל למה הם שואלים? זו השאלה, למה מוחמד לא נביא לפי... כן. אוקיי. לא יודע. אוקיי. זה לא כתוב בתורה, זה אפשר להגיד. יש לנו את המסורת, לא יודעים. Okay. Wow, that was a beautiful straight interview. I love the fact that most of them were being sincere. You get it. Some people don't know anything about Prophet Muhammad, and you can't blame them because that's not their religion. So what they are only conversant with, what they really know very well, is their religion, which is Jew. So they came out plainly and said, I don't know.
Why some people are saying that is a name? Muhammad is a name. Some of them were not even sure that Muhammad is a Muslim name. That lady was like, okay, Muhammad is a Muslim. You know, it was brought up from the Jews. And many, many, many more answers to this question. And I'm impressed. What I can learn from this video is the fact that, you know, their sincerity was a top notch. The fact that they were being sincere, they spoke their mind. They didn't try to hide their feelings or try to pretend. Get it? That was a beautiful one. Thank you so much for watching. I'll see you in the next one. Bye.